טעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. שאלה, למה לאדם ללכת בדרך שהוא לא יודע את סופה? הרב, האדם לא הולך בדרך בגלל שזה מביא אותו למשהו, אלא הוא הולך בדרך בגלל שבדרך עצמה הוא כל הזמן נמצא יחד עם הבורא. אני לא רוצה לדעת את סוף הדרך ובכלל את הדרך. אני רוצה רק לדעת שבדרך הזאת אני הולך עם הבורא. מה לעשות? רק על ידי התמדה ועזרת הסביבה אנחנו צריכים ללכת לא לפי השכל שלנו, אלא לפי השכל של הבורא. השכל של הבורא זה חיבור. אני הולך בדרך אמונה, ואני רוצה שזה יהיה הכיוון שלי, המצפן שלי. כך אני רוצה להתקדם. דווקא במקום שאני לא מרגיש שום תמיכה ושום יסוד, שם אני מוצא את עצמי בצורה מיוצבת. הדרך הזאת מביאה אותך לדבקות בבורא, ובזה יש לך שמחה וכיסוי על כל המצבים הלא נעימים והקשים שאתה מתגבר עליהם. אין גבול ללכת באמונה למעלה מהדעת. אין גבול, אין תקרה. תחשבו על זה. ככל שאני דוחה את הרצון לקבל שלי מלהיות מעורב בהשפעה, כך אני מכין אותו לגילוי. אני רוצה להשפיע לכל המציאות דרך העשירייה שלי. העשירייה שלי הופכת להיות העיקרית מצידי, ואני רוצה שהבורא דרכנו ישפיע לכל המציאות, לכל העולם. שומרים על היראה על ידי זה שכל אחד מתייחס לחבר בפחד לאבד אותו ואת התמיכה ממנו. כך אנחנו מתקרבים למצב שכל היראות האלה מתחברות ליראה הכללית, והיא מחזיקה אותנו ומחברת אותנו. היראה שומרת עלינו ומכוונת אותנו בדרך הנכונה. אנו שומרים על היראה על ידי זה שכל אחד מתייחס לחבר בפחד לאבד אותו. כך אנחנו מתקרבים למצב שכל היראות האלה מתחברות ליראה הכללית, והיא מחזיקה אותנו ומחברת אותנו.